טוב. אני רוצה לדבר איתכם על חנוכה מהזווית הכי, בעיניי הכי חשובה של חנוכה. באמת אולי הכי חשובה שיש. והכי חשובה לחיים. והכי חשובה... בעיניי זה הסוד של, של בית המקדש. קוראים לזה האור הגנוז. מה זה הדבר הזה, האור הגנוז? כולכם ודאי שמעתם את הביטוי הזה. האור הגנוז, מה זה האור הגנוז? אור מי, מה? האור אינסוף של האור אינסוף של הקדוש ברוך הוא גנז זה בריאת העולם. אז איפה הוא גנוז? בתורה. גנוז בתורה, איפה הוא עוד גנוז? בעולמות העליונים, במציאות, שני, אמרתם כמה דברים שונים. במציאות או בעולמות העליונים או בשניהם? באורח חיים של דרך החמים. או באורח חיים שלכם. במציאות שלכם. יש משהו גנוז במציאות של החיים שלנו, שהוא האור הגנוז האינסופי. ועליו אנחנו רוצים לדבר היום. כי הוא, מי שמכיר אותו, מבין את הסוד איך בונים בית מקדש. רוצים ללמוד את הסוד איך בונים בית מקדש? איך מאירים את המנורה הטהורה? אז ניגש לסוד הזה, והוא חשוב מכל. שימו אוזניכם כאפר כסת. אנחנו כמובן נתחיל עם מתתיהו ובניו. מה הדבר הראשון שעולה לכם בראש שאתם שומעים על השם מתתיהו? מודיעין. מה? מודיעין. כהן גדול. חנוכה. חנוכה. מוביל. אה? מוביל, מנהיג. תעוזה. איש מבוגר כזה שעומד נלחם. ועוד משפט אחד שלא אמרתם. אה? לוחם. שליח של ריבונו של עולם. כל התיאורים נכונים. אני רוצה ברשותכם לקחת שניים מהם, שכל השאר זה בין שני הדברים. מצד אחד, כהן גדול. כהן גדול, נתפוס רגע את המציאות, כן? בוא ניקח רגע את רבי ישמעאל בן אלישע, כולנו מכירים, טניה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת, לפני ולפנים, וראיתי, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא מתגלה. אמר לי, ישראל בני ברכה, ישמעאל בני ברכני, אמרתי לו, ירצון מפניך, ונענה לי בראשו. איזה קרבה זאתי. אדירה, נכון? לקדוש ברוך הוא. יש קרבה יותר גדולה מזאת לקדוש ברוך הוא. ישמעאל בני, ברכני. ונענה לי בראשו, נכון? יש קרוב מזה? קודש הקודשים. זה כהן גדול, נכון? אחי שמי שמיה. המדרגה הרוחנית הכי גדולה שיכולה להיות. יכול לחפר על כל ישראל. לפני ולפנים. הכי גבוה שיש. ומצד שני, אמרתם, ובצדק, מנהיג, לוחם. כן? ואם אתם מסתכלים קדימה, גם על הבנים שלו, שגם הם כהנים גדולים. כן? איזה אסטרטגיה, איזה פוליטיקה. אני מתנצל שאני משתמש במילה אולי מאוסה קצת. פוליטיקה. אבל כן, הם מנהלים פוליטיקה. כדי בסופו של דבר להעביר את השלטון מידי היוונים לידי עם ישראל. מסע ומתן פה, מסע ומתן שם. בריתות וכל, כל מיני דבר, כל איך שמנהלים מדינה. ואיך שמנהלים צבא. עם כל
כל המורכבות שבזה, וגם היכולת המדהימה לסחוף את העם, לסחוף את שני החלקים בעם. גם את החלק המתייוון, שהוא החלק הגדול, וגם את החלק הפחדן, שמתחבא במערות, שהוא גם חלק לא מעט, לא קטן. חלק מאוד משמעותי. לא ביום הראשון, אבל בתהליך הם מצליחים לייצר רוח בעם, שהרבה אנשים שהתייוונו והחליפו את שמם מיהודה ליהודיוס ומשמעון לשמעונוס וכל אלה, אלה פתאום חוזרים. חוזרים הביתה, זה לא פשוט. אחרי שהם יהיו מוקסמים מהיופי של יוון, מהמשחקים, מהתיאטרון, מהאצטדיון, מכל הפאר והאימפריה העולמית, והקדמה והפילוסופיה. פתאום חוזרים הביתה. היינו שם, חוזרים הביתה. ואלה שהיו במערות פחדנים, שבטח גם הרכיבו איזו אידיאולוגיה, למה מצווה להיות פחדן? ולמה מצווה להיות במערה, ולא לסכן את הנפש, ופיקוח נפש וכו'. ובמערות הם היו. והולכים את יתיהו בנה ומצליחים לגרום סחף לעם ישראל. יש חג אחד שנקרא יום ניקנור. יום ניקנור. ניקנור, יום ניקנור זה יום אחד הקרבות שהיו למתתיהו בניו עם ניקנור. ניקנור היה אחד ממפקדי הצבא הגדולים של יוון, שהוא בא עם צבא עצום, שחוקרים אומרים שחלקו או חציו היו יהודים מתייוונים. אבל זה לא היה הקרב הראשון, זה כבר היה אולי הקרב העשירי. וכבר היהודים שנמצאים בצבא יוון המתייוונים, היהודיוף, היהודיוס הזו, כן? פתאום הוא אומר, וואו, אחים שלי מנצחים, מה אני עושה פה? הוא עדיין ככה נראה כמו יווני, ונקרא כמו יווני, ועדיין לא מניח תפילין, ועדיין לא שומר שבת, אבל הוא כבר אוכל קוגל, והוא כבר מתרגש לשמוע פיוטים מדי פעם. וכבר הוא מדי פעם בחלום הוא רואה את אמא שלו מברכת לנרות שבת. וכל החבר'ה היהודים האלה ביחד מדברים. אומרים, טוב, אנחנו בצבא של ניקנור, אבל למה בשבת? אומרים לניקנור, אומרים לניקנור, תשמע, אין בעיה, אנחנו נלחם איתך נגד הקנאים האלה, מתתיהו בנם, אנחנו איתך. אנחנו איתכם, אנחנו איתכם. אבל לא בשבת. ניקנור שומע את זה, הוא לא טיפש. מה, השתגעתם? מה קרה לכם אתם? מה אתה צועק? באמת, מה דווקא בשבת? טוב, הוא המלך, הוא המושל. אבל הם מתמרמרים. ויהודה בגאונותו קולט. יש לו מספיק מודיעים, קולט את הרוח בצבא ניקנור. גם קולט את הרוח שבמערות, אלה שבמערות, יושבים, שמעת? יהודה ניצח. שמעת? עוד קרב, כך שלל, וואו, וואו. פתאום, 10 פעמים וואו, עושה משהו בנפש. יהודה קולט. מנהיג, קולט. זה התפקיד הלכנו של המנהיג, לקלוט מה קורה. והוא קולט מה קורה. והקרב מול ניקנור הוא חסר סיכוי לכאורה. 10,000 יוונים עומדים בשורות, פלנקס, חניתות, מגינים, רעש, כמו כמיטב הצבא היווני. כבשו עולם. מי זה יהודה? קטן עליהם. יהודה מספיק חכם. וניקנור מכריז, אני היום אחד, אני נצח את יהודה, אני מחריב את ירושלים, מחריב את בית המקדש. מרים כך את היד. מניף את ידו. ויהודה בחוכמתו אומר, אנחנו מעט, הם רבים, עצה. על הראש של ניקנור. שורות של 10,000 יוונים עומדים ככה, עם המגינים והרמחים הענקיים שלהם, ויהודה וחייליו, כבר יש להם שם של לא רואים בעיניים. הם
מזהים איפה ניקנור? כל הכוח שלהם. מסתערים על היער של החניתות והמגינים. וכשהאנשים האלה שעומדים עם המגינים והחניתות, אבל הלב שלהם לא בדיוק שם, כשהם רואים את יהודה וחייליו מסתערים, רועדים, כאילו, עליהם הם הולכים. זזו הצידה, הם נכנסים פנימה, בתוך הפלנקס הזה, אתה יודע מה זה פלנקס? פלנקס זה הצורת הקרב של היוונים הייתה, שמעמידים שורה של, כאילו ממש סרגל כזה, של חיילים עם מגן שמכסה את כל, את כל הגוף, כסדה, וחניתות באורך של 3-4 מטר, ואז מי שבא מולם רואה קיר לדה כזה, כן? ויער חניתות, שמי שמתקרב, לא יכול, אתה יורך יצים, לא פוגע, כן? מי שמתקרב, נדקר. זאת אומרת, זה כזה קיר ברזל שאף אחד לא יכול לעבור אותו. זה שיטת הקרב של אלכסנדר המקדון, שהמשיכה אחר כך. ויש זה צד אחד, הוא המסה, ויש צד אחר עם סוסים, קל רגליים כזה שמסתובב בשטח. זה פחות או יותר הייתה שיטת הלחימה. אבל כשאתה מאחרי הפלנקס הזה, יש לך אנשים, ואנשים מפחדים. יודעים שיהודה לא בורח. כשיהודה מסתער לכיוון שלה, שלהם, אז הם מתחילים לזוז. והם מצליחים לפרוץ את הקיר הזה, וחותרים למגע לניקנור, וכל מי שסביב ניקנור, למה שאני אמוד בשבילו? במיוחד עם היהודי. מתייבן כזה שקצת מפקפק. והם מצליחים להגיע לניקנור, הורגים אותו, מרימים על חנית את הגוף שלו, כולם רואים, ניקנור מת. מה שקורה דקה אחר כך, כל המערך האדיר הזה מתחיל להתפורר. הראשונים שברוכים מזה, היהודים. מה, אנחנו נמות? נערוק את האחים שלנו? בשביל מי? למה לי לכם? הם משנים את הצד באותו רגע. כן? וכשהם בורחים, תחילת ניסה, נפילה, תחילת נפילה, ניסה, וכל עשרות אלפים מתחילים לברוח. ואז יהודה עושה את הדבר הכי גאוני. הוא תוקע בשופר, שולח שליחים לכל האלה שבמערות. צאו! תרדפו אחרי שרידי הצבא של ניקנור, והיהודים מתגברים על הפחד, חוזרים להיות מה שצריך להיות, רודפים אחרי שרידי צבא ניקנור, הם מחסלים אותו. י"ג אדר נקבע יום טוב, היום כבר לא, אבל אז היה. הגאונות זה לגוע באנשים, לגוע בעם, גם בחלק הזה מתייוון וגם בחלק הפחדן, ולהפוך את כולם למכבים. והגאונות הפוליטית הזאת היא התנהגותית, נכון, חברתית, סוציולוגית יקראו לה היום. הגאונות הזאת היא הולכת, היא יחד עם כהן גדול. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. וזה חיים לכולנו. אנשים שעפים למעלה תמיד יש. אנשים שמקורקעים גם תמיד יש. אנשים שמחברים, זה בית מקדש, זה כהן גדול, זה מנורה. להיות האדם הכי מציאותי, הכי מקורקע, הכי בעולם הזה, הכי חושב, הכי שכלי, הכי... הכי הכי. הכי הכי. אני אומר לכם, לא פעם אני מתמודד עם שאלות של אנשים שאומרים לי, זרוק את השכל. ומאיפה הבאת את המשפט ההזוי הזה? רבי נחמן אמר. אז רבי נחמן לא בדיוק התכוון על זה, כי רבי נחמן מדבר הרבה על חשיבות של הלימוד, של השכל, של התובנה, אבל מישהו לקח משפט, הוציא אותו מהקשרו, שהוא הפך כל התורה כולה.
לבוא להגיד לבן אדם זרוק את השכל, זה הפך כל התורה כולה. כי כל התורה כולה בנויה על שכל. אומרים לך רק, אל תצטמצם בשכל. אבל נגד השכל? לעשות דברים לא הגיוניים? לעשות דברים הזויים? איפה מצאנו דבר כזה? בכל הגמרות כולם, מברכות עד האחרונה שבהם, בכל המדרשים, אין דבר כזה. בכל הזוהר, אין דבר כזה. אין דבר כזה, לא ביהדות שאני מכיר. רבותינו מעולם לא התנהגו ככה. מתתיהו לא התנהג ככה. אברהם לא התנהג ככה. רבי עקיבא לא התנהג ככה, אף אחד לא התנהג, הבעל שם לא התנהג ככה. אנשים היו סולם מוצב ארץ וראשו מגיע השמיים. אני גדלתי בבית של צדיקים, שבאמת ראשו מגיע השמיים. עם ראייה אינסופית, עם כוח עצום של ברכות, עם עוצמות רוחניות. הכי סולם מוצב ארץ. וזה הגאונות. הגאונות זה השילוב. אנשים שמוצבים לארץ, יש הרבה חיילים, יש הרבה קצינים, יש הרבה מפקדים, יש הרבה מפקדים, יש הרבה. בארץ, בעולם, יש. זה לא בונה בית מקדש. ואנשים שנמצאים ספונים במערה גם, יש הרבה. אברך, כן? במה צריך להתחיל? בלמעלה או בלמטה? בחיבור שביניהם. באמצע? לא, בחיבור. זה לא באמצע. החיבור זה לא האמצע. החיבור זה גם זה וגם זה. זאת אומרת, גם להיות מחובר למעלה וגם להיות מחובר למטה. ויש סיפור שכולנו מכירים אותו בעל פה על רבי שמעון, נכון? רבי שמעון במערה 12 שנה, כותב את הזוהר ועוד הרבה ספרים אחרים. כן? יוצא מן המערה, אחרי 12 שנה, כולנו מכירים את הסיפור עוד מהגן, הוא היה אנשים חורשים, זורעים. אומר, מה? מה זה השטות הזאת? למה אתה חורש וזורע? לך אהבת השם, דבקות. לא חבל על הזמן שאתה חורש, זורע, זה דבקות. כל מקום שנותנים את עיניהם נשרף. מוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא? יוצאת בת קול ואומרת להם, מה קרה לכם? להחריב על מי יצאתם? גערה רצינית משמיים. יש משפט מבהיל שאי אפשר לומר אותו אם לא שהיה כתוב בגמרא. אי אפשר לומר אותו בכלל. אם לא כתוב בגמרא, פחד לומר אותו. אומר רבי שמעון לבנו, משפט רשעי ישראל בגיהנום 12 חודש. בוא ניכנס למערה 12 חודש. מי זה רשעי ישראל? אל תענו תשובה. הוא אומר לו, משפט רשעי ישראל בגיהנום 12 חודש, אז בוא ניכנס למערה 12 חודש. פחד. פחד. מה? על רבי שמעון ובנו אפשר לומר את המשפט הזה? הוא אומר את זה על עצמו. מה? למה? כי אם אתה חי בעולם ששורף אנשים אחרים, שמתנתק מהמציאות, שהוא רק בעולם רוחני, זה לא הדרך. זה לא אברהם, יצחק ויעקב. זה לא האבות, זה לא דוד המלך. זה לא הדרך. חוזרים למערה 12 חודש והם לומדים ב-12 חודש האלה, מה? מה לומדים ב-12 חודש האלה? אה? ארציות. או יותר נכון, איך להכיל, לא לזרוק את מה שהוא למד קודם, אלא איך כל מה שלמדת קודם, מתחבר למציאות. כשהם יוצאים אחרי 12 חודש ממערה, כן? כל מקום שרבי אליעזר נותן את עיניו ונשרף, רבי אליעזר, זה היה לו כנראה קשה להכיל את שני הדברים האלה. הוא לא היה רבי שמעון. מעלה עצומה. הוא עדיין רואה דברים שמוצאים אותם מדעתו. אולי לא מי שחורש וזורע, אבל דברים אחרים יש שמוצאים אותם מדעתו. אנחנו מדברים בדור החורבן. דור של לא רק חורבן המקדש, גם חורבן העם.
גם העם היה במצב שפוף. היו אנשים שעשו טעויות. יכול להיות מתייוון, יכול להיות, אני לא יודע מה. כל מקום שרבי אלעזר שורף, רבי שמעון מרפא. כי רבי שמעון אומר, זה התיקון. זה התיקון לחבר שמיים וארץ. האדם הכי מעשי שיש. אני אספר לכם, אני זוכר שכשהייתי ילד, הסתובבתי בירושלים, בשכונות שהיו שם כל מיני חכמים ולמדנים וכאלה ואחרים, ובבית של ההורים שלי גדלתי על הדרך הזאת שסיפרתי לכם עכשיו. אבל אתם מדי פעם רואה איזה אחד, אתה רואה שהוא לא מחובר לעולם הזה, אבל הוא כולו בעולמות רוחניים. וכאלה, אתה לפעמים מתלהב ממנו. וואלה, זה הולך כמו סמרטוט. לא אכפת לעולם הזה. כן? איזה צדיק, איזה קדוש, איזה עליון, איזה נשגר, נשגר. והייתי בא לאבא שלי, אומר, אבא, ראיתי את פלוני וזה. הוא לא היה אומר לי אף פעם מילה רע, אבל גם הוא תרגע, זו לא הדרך. זאת לא הדרך. לא כך בונים עולם. תלמיד חכם לא הולך מסמרטוטים, כך כתוב ברמב״ם. הוא גם לא הולך עם נוצות. עם תכשיטים ועם בוסים. רמב״ם. רמב״ם היה מספיק רציני, נכון? אז רמב״ם אומר, תהיה מיושב. רגליים בקרקע. תהיה מיושב. זה מה שנקרא אלו ונפקו. פירוש, אנשים שנכנסו לפרדס ויצאו ממנו, כבר דיברנו על זה פעם. היכולת להיות גם בקודש הקודשים. לפני ולפנים, גם במקום הכי עליון וניסה, וגם בחיים הכי מעשיים של הרמב״ם. כן. כן. אפשר לומר, בהחלט. קצת הרבה בין החרדים הדתיים העולמיים? של החיבור לגמרי בין הגשמיות. נראה לי זה יותר סיבה בכוחות התנזרות. או שזה לא. אני מעדיף לא לענות. כאילו, אני מעדיף לא לדבר על אחרים, אני מעדיף לדבר על עצמנו. אני מעדיף לומר מה הדרך הנכונה. ברור שיש את מה שאני אומר לכם, גם בציבור הציוני יש כאלה שלא מכירים את זה, יכולים לקחת את הכיפה הסרוגה הכי גדולה שבעולם ולהתנהג אחרת. וגם בעולם החרדי יש כאלה שיודעים לחבר שמיים וארץ ולחבר את הכל, ומבינים שצריכים להיות משולב במציאות, ולא מנותק מהמציאות. ויצא לי לדבר כמה וכמה פעמים, גם עם חברי כנסת חרדים, וגם עם שרים חרדים, וגם רבנים חרדים. את החידוש המדהים של רבי שמעון והמערה הם גם מכירים. והם רוצים ללכת בדרך, והם די כואבים על אלה שמנסים למשוך אותם מחוץ לגבולות ההיגיון. שיחות ארוכות, מורכבות, לא פשוטות בכלל. כי הנטייה הטבעית היא להגיד לבן אדם, לא מתאים לי. לא מתאים. אדם אומר, למה שאני הולך לעבוד? זה מעורב, גברים, נשים. איך אני מסתדר שם בדיוק? איך אני מסתדר? כך אתה מסתדר. אתה מסתדר עם המציאות הזאת, שאתה יודע איך ללכת למקום עבודה שיש שם גברים ונשים ואולי שפה לא תמיד נעימה ואתה יודע איך להסתדר שם וללמוד איך להתנהל בצורה הנכונה ולשמור על קדושה וטהרה. היה לנו פעם סיפור בצפת, לא יודע, סיפור צף לי כעת בראש, אני אספר לכם אותו. לפני, אני זוכר את התאריך כמו עכשיו,
זה היה ראש חודש אדר לפני, אני חושב, 5 שנים. כמו תמיד היינו כל שנה, כל ראש חודש בישיבה פה, הלל, ניגונים, שירה, שמחה, אהבת השם גדולה. ואחרי, אחרי ותיקן, אחרי הלל, אחרי מוסף, יושבים, דברי תורה, מדברים, ותוך כדי שאנחנו בהלל, נכנס מישהו לבית המדרש, אף אחד לא הכיר אותו, אני גם לא הכרתי אותו, וקצת מסתכל קצת, זה, ומצא חן בעיניו, נשאר, הלל זה לוקח כמעט שעה. אחרי הלל, מוסף, אחרי מוסף, בשביל ללמוד, יושב איתנו. מישהו מכיר אותו, ואומר לי, אתה שלמה ארצי? אמר לו, כן. ואומר לו, מה אתה עושה פה? אומר לו, שמעתי את השיר, שמעתי את הנגינה, שמעתי את הזה, נמשכתי, כמו מגנטום גם, לא יודע, הרגליים משכו אותי לפה. והוא אומר לנו, תקשיבו, אני כל החיים שלי עוסק בשירה, אני בחיים לא שמעתי שיר כזה. בחיים לא ראיתי דבקות כזאת. בחיים לא ראיתי כזאת שמחה. הוא אומר, תשמעו, אתם לא מבינים, זה יש פה משהו שבחיים לא ראיתי אותו. בשום מקום דבר כזה לא ראיתי. מאיפה אתם? אתם מהעולם הזה? הוא מדבר, הוא מתחיל לבכות. מטש. אומר לו מישהו, ודאי שאנחנו מהעולם הזה, מה זאת אומרת? זה שיושב לידך פה זה עורך דין, וזה שנמצא פה עכשיו נמצא בקורס מאקים. והוא בזה, ואנחנו הכי בעולם הזה. אז איך אתם מצליחים להיות באור כזה גדול, ובתארה כזאת גדולה, ובעולם הזה? העולם הזה שאני מכיר הוא מלא שחי ורפש וביצה ו... איך אתם מצליחים לחבר את שני העולמות האלה? אני מבין שיש כאלה שחיים רק בשם, לא מחוברים לעולם הזה. בסדר, יכול להגיע למה שהגעתם. אבל אם אתם בעולם הזה, עורך דין, צבא, איך אתם מצליחים? אמרו לו, זה בדיוק מה שאנחנו לומדים בישיבה כל הזמן. מה זה הלימוד בישיבה? מה שרבי שמעון למד במערה 12 שנה ואחר כך 12 חודש? את חוכמת החיבור. וזה סוד בית המקדש. שאלת לנו שאלה של אף אחד לא הייתה תשובה. אחרי שהוא הבין את הנקודה של החיבור שדיברנו עליה, אז הוא אומר, אז למה אתם לא בונים את בית המקדש? למה ככה פתחנו על העיניים כאלה? ועם הלסת ככה נופלת, לא יודעים מה לענות לו. מה התשובה? כי אנחנו פחדנים. זו התשובה האמיתית. אבל זה העבודה שלנו. כי זה בית מקדש, בדיוק זה. בדיוק זה. בדיוק המקום הזה שממנו מקדש מלך, עיר מלוכה. קום יצאי מתוך האפך. מקדש זה מלכות. מקדש זה היופי של העולם. לא אוהל בד. אני זוכר את עצמי בתור ילד, קצת מתפלא, בשמה צריך זהב בבית המקדש. לא יותר פשוט לשים קיר בלוקים עם סיד, באמת. לקח לי זמן לקלוט את הרעיון, למה צריך זהב? כסף, נחושת, חלת, תרגמה, תולד שני, שש, עיזים, בשביל מה? בשבילי אולי לא היה צריך. אבל המקדש אמור לדבר לכל העולם, לכל האנושות. דבר בשפה שהאנושות מבינה. אתה אמור להיות מחובר למציאות, לא מתנתק מהמציאות. המקום הזה אמור להיות, המנורה אמורה להיות עדות לכל באי עולם. באמת חנוכה זה עדות לכל באי עולם.
כך כתוב על חנוכה, לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. הרבה יותר מפורים. כי זה העניין של בית המקדש. אור עצום שאתה מצליח לגוע ברור שגר בסין, וברור שגר בהודו, וברור שגר באמריקה. מה? האור מתפשט לגמרי. כל העניין הזה של בית המקדש, זה בדיוק עניינו. האור המתפשט, האור הגנוז שמתפשט בכולם. שמה תשאלו איך מקדש אחד יכול להאיר עולם שלם, גלובוס שלם. התשובה היא, נר חנוכה. נר, זה השאלה פשוטה, כן? איך גפרור אחד יכול לשרוף יער של 50 אלף עצים? יכול או לא יכול? יכול. איך גפרור אחד יכול לשרוף יער של 50 אלף עצים? מה הסוד? מה? זאת אומרת, כל גפרור הוא מגלה לענף שגם הוא גפרור, נכון? הוא הופך את הענף לגפרור, נכון? והשניהם יחד הופכים את הענף השלישי לגפרור. יש כאן שלושה גפרורים עכשיו, נכון? וכל השלושה מדליקים עוד שלושה שגם הם הופכים את גפרורים. זאת אומרת, הגפרור מגלה לעץ שגם הוא גפרור. כן או לא? כן או לא? כן. כן או לא? כן. זה קל. מתתיהו הוא אחד, אבל הוא גפרור אחד. אז הוא מגלה לכל עם ישראל שגם הם גפרורים. אתה מתייוון, אתה לא מתייוון, אתה גפרור. אתה במערה פחדן, אתה לא במערה פחדן, אתה גפרור. אני אראה לך שאתה דוד המלך. אני מראה לעולם שאתם צלם אלוקים. הנה, זה הסוד. מסובך? פשוט, לגמרי פשוט. לא בדיוק, אבל זה... בדיוק כך. בדיוק כך. ברגע שאדם מגלה את הסוד הזה בעצמו, זה ממש כמו נר חנוכה, שתראו את העוצמה שלו. אנחנו היום אחרי 2,300 שנה מאז בערך, נכון? 2,200 שנה מאז. זה לא נפסק. זה לא נפסק. כי זה כמו גפרור. זה לא דואך, לא נשכח. זה לא נעצר, זה ממשיך להתפשט כל הזמן. הכוח הזה. ובבית הלבן מדליקים נר חנוכה. כל שנה יש לי חבר שסיפר לי שפעם הוא היה שם. בבית הלבן עם הנשיא עומד, עם הנשיא האמריקאי, מדליקים נר חנוכה. יש לי חבר, קוראים לו הרב עזר, הוא הרב של מוסקבה. הוא מדליק. נר חנוכה עם פוטין בכיכר האדומה. כי זה טבעו של אור. זה טבעו של אור. זה טבעו של אור. וכל אחד אם איתנו יכול, כי זה אנחנו, זה לא, אם זה לא היה אנחנו, זה לא היה קורה. אם העצים לא היו יכולים להיות אור, הם לא היו נדלקים. אתה לא יכול להפוך ברזל לגפרור, כי הוא לא זה, כי זה לא הוא. אבל עץ יכול להיות אור, יכול להיות חום. אז הנה שריפת יער, זה לא מומלץ, לא מומלץ כל כך. אבל אם זה להאיר לב אנשים, זה מאוד מומלץ. וזה הכישרון המדהים של מתתיהו. וזה הכישרון המדהים של רבי עקיבא ושל רבי שמעון, שכל תלמידי רבי עקיבא, שעליהם נאמר בדיוק את הביטוי הזה בזוהר, עלו ונפקו, נכנסו לפרדס, יצאו ממנו, חזרו לעולם, והביאו את האור של הפרדס לתוך העולם. אז זה לא מקום באמצע, אלא זה מקום של שניהם. כן? זה לא האמצע. דרך האמצע של הרמב״ם, זה לא
משהו בין, קצת מזה וקצת מזה, אלא כל זה וכל זה. זאת אומרת, זה ש... מתתיהו היה איש צבא, זה לא החסיר ממנו את הכוח להיות איש רוחני. הדוגמה הכי חדה לסיפור הזה, הכי חדה לסיפור הזה, זה משה. יש סיפור, כולנו מכירים, שכשמשה רבנו בא פעם ראשונה לפרעה, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, תקח איתך 70 זקנים, הולכים משה ואהרון, כולנו מכירים, אוספים שם את 70 זקנים, אומרים להם, בואו לבית פרעה להגיד לו שלח את עמי. מה אומרים לכולם? איתך, נכון? איך הסיפור? יוצאים כולם מבית הוועד לצורך העניין, ומתחילים להתקרב לבית פרעה. בית פרעה זה, זה, זה אחד הצניעות? אחד הצניעות? היכל העדינות? לא היכל העדינות, לא היכל הצניעות, לא היכל הקדושה, אולי היכל הטומאה, והיכל הזוהמה והיכל הפריצות. והשבעים זקנים שיצאו ככה כולם מרוממים מההתכנסות, שלח את עמי, השם אמר לעם ישראל קומו צאו, מתקרבים לבית פרעה, ככל שהם מתקרבים לבית פרעה, יותר מדי גשמיות, יותר מדי גסות, יותר מדי עולם הזה, יותר מדי תועבות, נשמטים אחד אחד. מי מגיע לבית פרעה? רק משה ואהרון. ופרעה לא אידיוט. מסתכל על משה ואהרון, אומר להם, כן, מה באתם? שלח את עמי. בשם מי אתם מדברים? בשם עם ישראל? אז למה רק שניכם באתם? איפה כל השבעים זקנים? אם הם חושבים כמותכם, למה הם לא פה? יאללה קישטה. פשוט. לא צריך להיות גאון בשביל זה. וזה לוקח עשר מכות עד שהם יוצאים החוצה. למה? כי השבעים זקנים היו צדיקים. כשמגיע מעמד הר סיני, אומר השם למשה, עלה עליי הארה. טוב, משה מתארגן לעלות להר. מספרים חכמנו זכרונם לברכה, כשהוא מתחיל ללכת לעלות להר, הוא שומע רעש מאחוריו, מסתכל אחורה, השבעים זקנים באים, כל אחד לבוש, מיטב מחצלותיו. מה? מה באתם? אנחנו עולים איתך לקדוש ברוך הוא. אם אתה שהיית בתואבה אתה יכול לעלות, גם אנחנו יכולים לעלות, לא? אנחנו ששומרים את העיניים ושומרים על הקדושה והטהרה. אתה נכנסת לתוך הזוהמה, ואתה עולה להר על הקדוש ברוך הוא, אנחנו על אחת כמה וכמה. צודקים או לא? קל וחומר. מה קורה? הקדוש ברוך הוא אומר, הופ, תעצרו. מי שלא בא לבית פרעה, לא עולה להר סיני. מי שלא מחבר שמיים וארץ, אז מי שלא בתוך הארץ, אז הוא לא יכול להגיע לשמיים. למה? כי זה בלי כמו שאמרנו בהתחלה, זה האור הגנוז. האור הכי עליון גנוז במציאות הכי נמוכה. אז מי שמגלה את דבר השם בבית פרעה, יכול לגלות את דבר השם בהר סיני. אבל מי שלא מגלה אותו בבית פרעה, זאת אומרת שמה לפי דעתו הקדוש ברוך הוא לא נמצא, אז הוא לא יכול להיות להר סיני. בית פרעה זה מציאות נמוכות בחיים שלנו? בטח. בכל מציאות נמוכה בחיים שלי יש אורגנוז? ברור. לאתר פנוי מן. כן, השם בכל מקום, אבל... זה לא מה שאנחנו מחפשים להיות שם. אבל אם השליחות שלנו עכשיו ללכת לשם כדי להוציא את עם ישראל ממצרים, אז עושים את זה. ואם השליחות שלי ללכת לעבודה, אז אני אלך לעבודה ואני לא אחיה בצדקה. אם השליחות שלי ללכת לצבא, אני אלך לצבא ואני לא אשליח את זה לאחרים. אם השליחות שלי להיכנס לפוליטיקה,
אז אני אכנס לפוליטיקה, גם על זה תחכים, ומבטיחים ומבטלים וזה וכל. אבל אם זו הדרך שדרכה צריכי להביא, זה הרצון השם, וזה מה שנעשה. הבוקר מישהו שאל אותי. אמר לי, הרב, אנחנו, אני יושב במחסומים בצבא, שאלה קשה, אמרת. אמר, אני עומד במחסומים בצבא, ואני בחור מהישיבה. וחלק מהדרכים, מהשיטות לגלות מי מחבל, מי לא מחבל, זה התמונות שבפלאפון. הוא אומר, אדם שיש לו קלסניקוב בבית, הוא רוצה לראות גבר גבר, נכון? מה הוא עושה? מצלם, הקלסניקוב. מה? נשק, נו. יש לו נשק, הוא מצלם איתו. להראות לכולם שהוא גבר גבר. אז הוא אומר, איך אנחנו מוצאים את המחבלים? מאוד פשוט. רואים מישהו חשוד, תעמוד בצד, תביא את הפלאפון שלך, פותחים גלריה, דפדפים, כנראה. הגאוני, נכון? הממה, הוא אומר לי, אתה פותח גלריה, כל תמונות התועבה שבעולם נמצא אצלם בפלאפון. אין פלסטיני אם לא, אם ערימת תמונות תועבה. אומר, כבוד הרב, מה אני עושה? נו, מה התשובה? עכשיו אתם צריכות לדעת מה התשובה. מה? אבל מה יעשה עם הנפש שלו? הוא אומר, אני לא רוצה, אני רוצה קדושה. אבל מלחמה בעולם, דברים קשים. אנשים מתים, איברים אפילו. בסדר, זה קרה קשה. אם הוא מרגיש שהוא לא מסוגל, שלא יעשה את התפקיד הזה, אבל אם זה השליחות שלו. מה זה אם הוא לא מסוגל? והוא שם עכשיו, זהו. זה שם מישהו שיעשה אותה. שיעשה אותה. זה ברירה, אבל לא כל פעם ש... הוא אומר לי, אין פלאפון בלי כל התועבות שבעולם. אין. לא היה, אומר, לא ראינו דבר כזה. אין שם השיעורים בשמירת עיניים, בשכם. התשובה אתם אמרתם. אמרתם, אבל אתה צריך כל יום. מה? ומשה לא ירד מבחינה רוחנית שהוא בא לבת פרעה? שם זה לא היה בפלאפון, שם זה היה בלייב. מה התשובה? מה? מה התשובה? אה? ומה התשובה? אחרי לא יודעת, מה התשובה? תכלס, צריך להחליט. את עם משה או עם השבעים זקנים? איפה את? עם משה. כולה עם משה. כי מי שמגלה את האור הגנוז במציאות, הוא עולה להר. וזה רבי עקיבא שהוא נושא כליו של בר כוכבא. עם כל המורכבות של בר כוכבא. וזה רבי עקיבא שכתוב עליו, תזכרו את המילה, כל יקר ראתה עינו. פירוש? אור הגנוז שדיברנו, כן? כתוב, מה שלא ראה משה רבנו, ראה רבי עקיבא. כשמשה רבנו רואה את רבי עקיבא בשמיים, הוא אומר, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה? אתה נותן את התורה על ידי? הגמרא אומרת, ראה רבי עקיבא מה שלא ראה משה רבנו. איפה רבי עקיבא היה? במקום הכי נמוך שיש בעולם, חורבן, עצם החורבן. הוא רואה את השואלים היוצאים מקודש הקודשים, ומה הוא רואה? ילדים משחקים ברחובותיה. הוא רואה את האור הגנוז. מתוך המציאות שמצד אחד הוא רבי עקיבא, כולו עלי בדי רבי עקיבא, כל התנאים, זה תורת רבי עקיבא, כן? מצד שני, הוא הכי מחובר למציאות. הוא דוחף את מרד בר כוכבא. לשון הרמב״ם, נושא כליו של בר כוכבא. פרוש נושא כליו, לא בפועל, כאילו המגיסט שלו. אבל הוא כאילו הכי דוחף את המהלך המאוד ארצי, מאוד, ובר כוכבא לא היה אדם פשוט בכלל מבחינה רוחנית.
אבל כולנו מכירים את מה שכתוב על רבי עקיבא, על בר כוכבא, על ביתר. שעם כל המורכבות שהייתה שם, כן? הרומאים לא הרשו לקבור את, את הגופות של כל המיליונים שנהרגו שם. ולא הסריחו, ולא כמו צדיקים גמורים. לא עלתה בהם רימה, לא ריח רע, כלום. פלא. דבר שרק לצדיקים גמורים קורה. מה שקורה לצדיקים גמורים קורה לאותם אנשים, כי כנראה שם היה גנוז רצון השם. כך הבין אותו רבי עקיבא, וזכה. אין כל יקר ראתה אינו. זה לא שאלות פשוטות בכלל. ממש לא שאלות פשוטות. כי באמת הבחור הזה ששאלתם, בסוף הוא צריך לחזור לישיבה, והוא צריך להתחתן, והוא צריך להיות טהור, הוא לא צריך להיות מלא זוהמה. אמרתי לו, אתה צריך כל בוקר להתפלל על זה. וכל ערב להתפלל על זה, בדמעות ובבחיות, שלא ייכנס לך בלב. כל הלכלוך הזה. שלא תראה אותו. זה לא פשוט. זה לא פשוט. זה לא פשוט, בכלל לא פשוט. אבל זו הדרך. אין דרך אחרת. בוא נאמר, בעולם הזה אין דרך אחרת. וזאת הדרך הכי חשובה. לחבר שמיים וארץ. כל דרך אחרת נוסתה, לא עובדת. לא עובדת. אי אפשר רק פה או רק פה. זה הביטוי שמופיע בתורת רבי שמעון. עלו ונפקו. כשרבי שמעון יושב באידרה עם תלמידיו, אומר, אין בעיה. ישבו באידרה. מה זה האידרה? האידרה זה הנבחרת של תלמידי רבי שמעון. כן? רק אנשים שהיו כמו רבי עקיבא, עלו ונפקו. נכנסו ויצאו. היו במקום הכי עליון, הצליחו לצאת משם בשלום, לחזור למציאות, לא להתבלבל. ובמציאות לא להתבלבל, ולחזור למקומות העליונים. זה בדיוק, זה הסיפור המפורסם עם אלכסנדר מוקדון, כולכם מכירות, מפורסם. זה הסיפור הכי מדהים. אלכסנדר מוקדון מגיע לארץ ישראל, הוא בראש שלו, כבש עולם, מחליט להחריב את בית המקדש. זה היעד שלו. מספרים לכהן הגדול, שמעון הצדיק. כמה אנשים מכירים בשם שמעון הצדיק? זה התורה אומר, זה הגדרת חז"ל, שמעון הצדיק. צדיק, צדיק זה בדרך כלל צדיק יסוד עולם. כן? שמעון הצדיק שומע שאלכסנדר מוקדון הולך להחריב את בית המקדש, מסתום גם להחריב את הארץ. לובש בגדי כהן גדול, הולך עם הבגדים לכיוון צבאו של אלכסנדר מוקדון, מה שנקרא ללא הארי, ויודע איפה מסלול הצבא שלו מגיע, פוגש אותו באזור ראש העין בערך, יש תיאור בגמרא, איך הוא פוגש אותו, שזה ממש יוצא בנצח חמה. כולנו מכירים את הסיפור, אלכסנדר רואה אותו, יורד מסוסו, משתחווה לו, לשמעון הצדיק. אומרים לו, החיילים שלו, המעטפת, הקצינים הגבוהים, מה שנקרא המטכ"ל, כל האלופים שאיתו, אומר לו, אלכסנדר, מלך שכמותך, השתחווה ליהודי? מה התשובה המופלאה שלו? אומר לו, מה זאת אומרת? אני רואה אותו תמיד הולך לפניי במלחמות לנצח. הוא! איך לא השתחווה לו?
אז הוא אומר, תגיד לי, בשביל מה באת? אני שמעתם שאתם רוצים להחריב את בית המקדש. הקוטים האלה שלידך, אלה עלו שסביבך. הם הולכים לשכנע אותך שתחריב את המקום שבו אנחנו מתפללים עליך. עליך. אמר, מי הם? מראה לו שמעון הצדיק מי הם. אומרת הגמרא, מיד נקבום בעקבי רגליהם, עשו להם חור ברגל, קשרו אותם לזנבות סוסיהם, גררו אותם עד הר גריזים, כן? כל אחד מתכווץ עכשיו, נכון? לא יודעים עם הרבנים. אה? מה זה? לא יודעים עם הרבנים. וחרשו אותו כמו שעשו, לעשות לבית המקדש. למה? למה האכזריות הזאת? אי אפשר להגיד להם, פוצי, פעם באה לא? מה התשובה? אם אתה מלך, זה לא עובד. מלך צריך דברים שעובדים, לא דברים שלא עובדים. אתה רוצה להסיר את האיום מעל בית המקדש, זו הדרך. כך המלכים עובדים. לא, אני לא הייתי עושה את זה. לכן אני לא מלך. אלכסנדר הבין איך זה עובד, אז הוא עשה ככה. אבל מה פירוש? אתם מבינים איפה נמצא הראש של, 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 של שמעון הצדיק? הוא זה שמבין שעכשיו התור של העולם זה לעלות קומה משלטון פרס שהוא סוג אחד, מדרגה אחת, לשלטון יוון, שהוא התקדמות האנושות. אנחנו בעינינו, יוון, זה פרימיטיבי, נכון? אלילי. אבל כל אחד מבין שהאלילות של יוון, היא מתקדמת מהאלילות של פרס, נכון? פרס זה פחות, בוא נאמר, פחות רוחני. גם זה עבודה זרה וזה עבודה זרה. זה לא שלנו וזה לא שלנו. נכון? אבל זה, את השלב ההתקדמות הזאת, מי מוביל אותו רוחנית? תענון. מי מוביל אותו רוחנית? כן, ובארץ מי עושה אותו? עוד פעם? עוד פעם? לא נתפס, נכון? לו אני הייתי הצדיק, אם אני הצדיק, לא רוצה לראות את אלכסנדר, שלום. מה אם אני אעזור למלכות יוון לשלוט במקום מלכות פרס? עדיף ישר מלך המשיח. אבל שמעון הצדיק מבין שזה לא הולך ככה, יש מדרגות. שמשתלטת על העולם, בעצם זה קשור לעם ישראל. ברור. אתה רוצה להגיד שהיטלר עם אחשימו שכבש את העולם, אנחנו עזרנו לו בצורה כזאת אחרת? אני לא חושב על היטלר, אבל כתוב, רמב"ם מביא בהלכות מלכים, הלכה מבהילה. הוא כותב על ישו הנוצרי, ועל מוחמד הישמעאלי, הוא כותב, זה הישמעאלי, שעשו הרבה צרות לעם ישראל, נצרות, עשתה הרבה צרות. הם קידמו את העולם והכינו אותו לימות המשיח. שהם פרסמו בעולם שהשם אחד ויהיה משיח והוציא אותם מבערות של אלילות פרימיטיבית גסה ומכוערת למשהו שהוא גם אלילי בעינינו, אבל הוא הרבה יותר מתקדם. איך הרמב״ם כותב? שוב, הרמב״ם, הרמב״ם זה הרמב״ם. זה הרמב״ם שאומר, נצרות זה עבודה זרה. הוא פוסק, נצרות זה עבודה זרה. הוא זה שפוסק, ואומר לך, הנצרות קידמה את העולם. קידמה את העולם. קידמה את עובדי האלילים להכיר באל אחד. קידמה את העולם להבין מה זה ואת הלכה כמוך. יש שם הרבה סיגים והרבה בלבולים והרבה
טעויות, אבל הוא אומר שיבוא המשיח, העולם כבר מוכשר לקבל אותו. כשבא מוחמד, עם כל האכזריות והרעות שלו, הוא זה שמלמד את הבני אדם, אל תקברו את הילדים שלכם חיים. מה? אל תקברו את הילדים שלכם חיים. מי מטומטם כזה? כן, היו. אז הוא קידם את העולם או לא קידם את העולם? קידם, בטח שקידם. קידם מיליארד אנשים, ממקום אחד של אלילות אכזרית מכוערת, למקום שהוא טיפה יותר מעודן. טיפה יותר מכוון. שמכיר את אברהם, יצחק ויעקב, שמכיר את משה. אז שמעון הצדיק, הוא מקדם את העניין הזה. והוא אומר לו, בבית הכנסת שלנו, בבית המקדש שלנו, מתפללים עליך. יש סיפור בגמרא, על שני כהנים גדולים, שהיו בקודש, שמעו בקודש הקודשים, הגמרא מספרת שפעם אחת נכנס כהן לקודש הקודשים, ושמע בת קול שאומרת, נצחו טליה, דאזלו לאנטיוכה, לא זוכר את הלשון, נצחו הילדים שהלכו לאנטיוכיה, אנטיוכיה זה טורקיה, ועשו קרב. מסתבר? מה? זה אחרי הסיפור של בת הכהנים? זה אחרי הסיפור של? של בת הכהנים, של בת שלו. לא חושב, זה קשור. גם הסיפור שכהן גדול נמצא בקודש הקודשים. מה הוא שומע בקודש הקודשים? שהחיילים שנמצאים בטורקיה, עכשיו ניצחו. אומרת הגמרא, כיוונו את השעה, אמרו, עכשיו זה בדיוק 14:00 של יום כיפור. ואחרי זמן, חוזרים החיילים, אמרו, ניצחנו. מתי ניצחתם? 14:00 ביום כיפור. מה מעסיק את הקדוש ברוך הוא בקודש הקודשים? החיילים שנמצאים באנטיוכיה. יש סיפור אחר בגמרא, על גס קלגס. כל אחד שומע מי יש לנו עסק, כן? שהוא תכנן להביא פסל מרומא כנראה, רומא? לא, מיוון, להציב אותו בבית המקדש. והוא מגיע עם כנראה חתיכת משקל, ובדרך, כן, בדרך לארץ ישראל, בכל מקום שיהודים באים, הוא אומר, מה אתה עושה? תעצור, זה לא... הוא אומר, אני קיבלתי ציווי, זה מה שאני עושה. בא ואמרו לו כהן גדול, והתפלל על זה, והכהן הגדול נמצא שוב בקודש הקודשים, והוא שומע בת קול שאומרת, מת גס קלגס, והתבטלו גזרותיו. הוא יוצא מקודש הקודשים ואומר, אחי, ראי, זה מה ששמעתי. ומסתבר, שוב, כיוונו את אותה השעה, באמת, מת גס קלגס, והתוכנית הזדונית הזאת התבטלה. אני רק רוצה להסביר שקודש הקודשים זה המקום הכי מחובר למציאות. זה האור שגנוז בתוך המציאות. לכן כהן גדול שיוחס לקודש הקודשים, מה הוא עושה? הוא נושא את שמות בני ישראל על ליבו ועל כתפיו. הוא לא נכנס לעוף למעלה. הוא נכנס לחבר את כל עם ישראל למעלה. וכל אחד אמור להיות במקום הזה. במקום הכי מחבר, הכי מחבר שמיים וארץ. לכן אנחנו מדליקים את נרות חנוכה למטה מעשרה טפחים. מה פירוש למטה מעשרה טפחים? במקום הכי, בדיוק, הכי נמוך. הכי נמוך. הסיבה ההלכתית, כדי שיהיה ניכר שזה בנרות חנוכה. הסיבה הרוחנית,
הרי דיברנו. לכן מדליקים אותם בלילה. לכן מדליקים אותם מצד שמאל ולא מצד ימין. לכן מדליקים אותם, כתוב, עד דקליה רגלת תרמודאי. הגמרא אומרת, עד מתי מדליקים אותם? עד השעה האחרונה שבה התרמודים כבר לא מסתובבים יותר ברחובות. הגמרא אומרת, מי זה תרמודים? תרמודים זה העם הכי גס שיש. הכי גס. האור של נרות חנוכה אמור להאיר למקומות הכי... הגמרא אומרת שלא מקבלים גרים מתרמוד. תרמוד איפה זה? למדות? תרמוד זה, תרמוד זה אותיות, אותם אותיות, חליף אותיות, תדמור. תדמור כבר יותר מוכר, נכון? תדמור זאת עיר בסוריה, קוראים לה פלמירה. כן? כתוב בגמרא בירושלמי, אשרי מי שזוכה לראות את תדמור נחרבת. למה? מפני שבחורבן בית ראשון ובחורבן בית שני, הפרש של כמעט 500 שנה, בחורבן שתי הבתים האלה, הצטרפו חיילים מתדמור לנבוכדנצר, ואחר כך שטיטוס בא, הם גם התנדבו. וכל החיילים של, של טיטוס ושל נבוכדנצר, כשהם נכנסו לירושלים, הם נפנו לזהב וכסף, כל אחד בא לשלול שלל, והם נפנו על בנות ירושלים. ולכן חכמנו אמרו, לא מקבלים גרים מתדמור. ואשרי מי שיזכה לראות את העיר הזאת נחרבת. ואנחנו בדור שזכינו לראות, כמו שאתם יודעים, העיר הזאת נחרבה בעשר שנים האחרונות לפחות 3-4 פעמים. בקרבות שבין דאעש לאסד, ובין המורדים לבין פוטין, בין פוטין לבין ארדואן, כל הקלחת שיש שם בסוריה, העיר שנמצאת במרכז הקלחת, זה תדמור. וכל פעם שמישהו כובש אותה, הוא מחריב אותה, מחריב, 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 מחריב. אנחנו בדור שנאמר עליו, אשרי מי שזוכה לראות את העיר הזאת נחרבת. כי זאת העיר שהכי קשורה לחורבן ירושלים. והכי קשורה לביזיון עם ישראל. הקלקול הזה כנראה מושרש בעיר הזאת. וכשהיא נחרבת, אז אורה של ירושלים עולה. ההלכה אומרת, עד מתי מדליקים נר חנוכה? עד שהתרמודים מסתלקים. כי יש כוח באור הזה של חנוכה, האור הגנוז של חנוכה, לסלק את הרשעה הזאת מן העולם. לגרש את החושך הזה מן העולם. על זה נאמר בנו חושך לגרש. נכון שאתם גם חכות כבר לחנוכה? וואי וואי. אז תסתכלו על נרות חנוכה, אחרי שתראו את הנרות דולקים, תסתכלו טוב. תנסו לספוג את האור הגנוז הזה לתוככם, לתוך המציאות כולה. שיהיה לכם חג שמח. תודה רבה.